לא יודעת כמה מכם היו בני 15 בזמן האחרון, ומי שלא היה, אולי יש לו ילדים בגיל הזה. מי שמבוחר, בטח יודע שבגיל 15 לא הכל קצפת ושושנים. יש גם טוב וגם רע. בגיל 15 פתאום הגוף משתנה, יש חצ'קונים לפעמים, היחסים עם החברים הופכים להיות קצת יותר מורכבים, היחסים עם ההורים יכולים להיות אמביוולנטיים, ובכל זאת, כולנו רוצים להישאר צעירים לנצח. מעניין שדווקא כששואלים אנשים זקנים לגבי הרווחה הנפשית שלהם, לגבי איכות החיים שלהם, הרבה פעמים הם מדווחים שהרווחה הנפשית ואיכות החיים דווקא גבוהים יותר בגיל מבוגר מאשר בגילאים צעירים. ובכל זאת אנחנו מסתכלים על זקנה כעל סוף, כעל תקופה של אובדנים, כעל תקופה של ירידה ונסיגה. ומנסים למחוק את כל מה שקשור לזקנה באיזושהי שאיפה באמת להישאר צעירים לנצח. ואנחנו שוכחים שבכל תקופה, גם בזקנה, אבל גם בגילאים צעירים יותר, יש גם טוב וגם רע. יכול להיות שדווקא בזקנה, אנשים מבוגרים מצליחים להגיע לאיזושהי השלמה וקבלה של החיים. יש להם איזושהי תפיסה עצמית שהיא קצת יותר מורכבת וקצת יותר מקבלת. יש פתאום אפשרות לקריירה שנייה. קריירה שלישית, אולי רביעית, זוגיות שנייה, שלישית, רביעית. אפשרות לפתח מערכות יחסים עם הילדים, שאולי בעצמם גדלו, ועכשיו הם קצת יותר מקבלים, כי הם מבינים מה, בעצמם מה זה להיות הורים לילדים, ואם לא עם הילדים, אפשר לפתח מערכות יחסים עם הנכדים, מול אויב משותף, הילדים. מחקרים מצאו שדווקא אנשים, מבוגרים שמקבלים את הזקנה שלהם בצורה חיובית, מצליחים לדווח על רווחה נפשית גבוהה יותר, על בריאות גבוהה יותר, ואפילו להישאר בחיים זמן רב יותר. מסתבר שהדרך היחידה להישאר בחיים היא בעצם להזדקן, ולכן אין לנו ברירה אלא לקבל את הזקנה על הטוב ועל הרע שבה. תודה.